היי לכולן, איזה כיף שחזרתן לעוד ולוג. אני פה בדיוק יושבת, מעלה סרטונים, אוכלת, הכנתי לי פסטה. האמת ש... רגע, אני אשים את הטלפון השקט שזה לא יפריע לכן. האמת שהיה לי בוקר מלא בעשייה, הספקתי לצלם סרטון שרציתי לצלם הרבה מאוד זמן לאינסטגרם, ונראה לי ייקח לי זמן לערוך אותו, אז אני תכף אשב על זה. אני כבר ממש מתחילה להרגיש את סוף שנה כזה, סוף שנה, סוף סמסטר. נגיד השבוע, יש לי שבוע ממש לא עמוס בלימודים, כי... נגיד היום בבוקר השיעור הוא לא ממש בוטל, פשוט במקום שיעור היה כזה פגישות עם המרצה לכל אחד כדי לשאול שאלות על העבודה, וגם אתמול זה היה לנו וגם מחר זה יהיה לנו, אז כאילו אני מרגישה שכבר הרבה יותר יש לי זמן פנוי בלי קשר לסגר. אבל כן, העבודות האלה מעיקות עליי, יש לנו מלא עבודות במקום מבחנים, יש לי שני מבחנים ועבודות. עם כמה שזה נשמע כאילו יאללה עדיף עבודה, זה לא תמיד עדיף, כי בכל זאת במבחן את לומדת לפני ויש לך שאלות אמריקאיות, ובעבודה כאילו מאוד בודקים על כל דבר קטן. אז בגדול כן, אנחנו תכף נתחיל, אני וארז, חבר שלי מהלימודים, אנחנו עושים ביחד. היום אנחנו צריכים להתחיל, אנחנו ניפגש בזום, נתחיל לעשות את זה. וזהו, תראו רגע, רציתי גם להראות לכם, עשיתי לק שחור. למרות שממש אין אווירת חורף, אמרתי טוב, אני רוצה משהו כהה. ואת האמת נראה לי שאני כן אחזור לג'ל אחרי הסגר, כי כבר קצת נמאס לי לשים לעצמי. הוא יורד לי די מהר, בעיקר ביד ימין, שזו היד כאילו העובדת שלי, שאני יותר עושה איתה דברים, ותמיד פה בקצה זה מתחיל להתקלף די מהר, אז זה טיפה מבאס אותי, וכל כמה ימים לשבת ולעשות את הלק, אין לי כוח לזה. אין לי כוח ואין לי זמן גם בדרך כלל, ואז כשאני בלי לק ועדיין שאני נראות זוועה, אני לא יכולה להסתכל על עצמי. זהו, חוץ מזה אני מקווה ששמתם לב שעולים יותר סרטונים וולוגים, ואני ממש משתדלת גם פה וגם באינסטגרם להעלות כמה שיותר תוכן, להעביר איתכן ככה את הזמן. האמת שלא סיפרתי לכן משהו ממש מרגש. אמורה להגיע אליי במהלך השבוע חבילה מקליניק, ואני התחלתי לעבוד איתם בעצם. אז נורא נורא כיף שגם מעריכים את העבודה שאני עושה באסטי לאודר, כי מי שלא יודעת, אסטי לאודר וקליניק זה בעצם אותה חברה. אז כן, אז עכשיו אני הולכת לעבוד גם עם קליניק, וכבר בחרתי ככה כמה מוצרים שלדעתי חסרים לי בשגרה, ואתם תראו אותם בקרוב, אני אראה לכם. כמובן שאם אתן רוצות להזמין משהו, אז יש לי קוד קופון עם כפל הנחות שנותן 10%, פשוט תכתבו לרה, הכי קל, ותקבלו את ההנחה. באמת שאלתי באינסטגרם לפני שבחרתי מוצרים, ומלא מכן המלצתן על לסגור את החלון, כי הם משפטים פה כנראה. אז כמו שאמרתי, לפני שבחרתי מוצרים, שאלתי כזה באינסטגרם, אם מישהי לא עוקבת, אז קודם כל הלכו לעקוב, אבל המלצתן לי ממש המלצות שחזרו על עצמן, ואמרתם דברים כל כך טובים על החברה. אז קודם כל זה ממש כיף לעבוד עם חברה שאני רואה שאתן אוהבות, ושבאמת ככה יש להם מוצרים טובים, וכנראה שגם אני אוהב. אבל כרגע עוד אין לי המלצות בשבילכן, יש לכן המלצות בשבילי, אתן מוזמנות לכתוב לי למטה שאני אדע מה לבחור בפעמים הבאות. אבל כרגע כבר בחרתי 3 מוצרים שתראו בקרוב, לדעתי אולי עוד בבלוג הזה כשאני אמשיך אותו אחר כך. וכמובן אחרי שאני אנסה ואני אשתמש, אז אני אעדכן אתכן מה חשבתי. אני אשב עכשיו לאכול ולערוך את הסרטון הזה, כי יש פה איזו עריכה שאני צריכה ללמוד. זה משהו מגניב כזה שאני עושה, אם זה יהיה עד אז אני אקפיץ לכן פה ותלכו לאינסטגרם ותראו. אבל נראה לי שזה ייקח לי קצת זמן, ואחרי זה גם יש לי פגישה עם המרצה שלנו, אז אני אמשיך לפטפט אתכן קצת יותר מאוחר. רגע, יש ממש על המסך. זהו. האמת שאני רוצה להראות לכם כמה חבילות שקיבלתי, אבל חבילה אחת מרגשת במיוחד שהגיעה ממש עכשיו, אני אראה לכם. חבילה מטרסה, שמי שככה לא מכירה, זה אתר עם כל מיני מותגים בכל מיני גדלים, גם מהקטנים, גם מהגדולים, מעצבים, שמוכרים שם הכל מהכל. ובראשון לראשון אני החלטתי לפתוח את השנה ולהזמין לעצמי משהו שממש תפס לי את העין וממש רציתי אותו, והחלטתי להתחיל את השנה עם רכישה כיפית, ועכשיו זה הגיע. ואני חייבת להגיד לכן, רגע, אני אראה את האריזה לפני שאני מראה מה הזמנתי. אז קודם כל זו הקופסה של האתר, קופסה ממותגת, מאוד יוקרתית, על מגנטים פה.
וכשפותחים אפשר לראות פה את הקופסה של ולנטינו עם פפיון. תראו, אפילו בגלויה כשהם אורזים את זה, אז כתוב פה thank you, כאילו החבילה נארזה באהבה, ואז חתימה של מי שארז את זה, כאילו זה כל כך אישי ויפה. כל המסמכים מגיעים פה במין שמרדף כזה. אני כל כך כל כך מופתעת לטובה, כאילו הם הצליחו להעביר לי את ההרגשה של היוקרה ושחושבים עליך בפרטים הקטנים גם דרך האינטרנט, שזה מה זה לא מובן מאליו. באמת ברכישות של מותגים, מותגי על, את כן מצפה לקבל את כל החוויה. וסיפרתי לכם בסרטון של התיק, מי שלא ראתה, על התיק של איב סן לורן שקניתי, שבאמת שלחו לי את זה בקופסת קרטון, אפילו שביקשתי קופסה ממותגת של האתר, ובשקית בד של איב סן לורן. בגדול לא באמת אכפת לי מזה כרגע, כן? יש לי את התיק וזה מה שחשוב, אבל החוויה היא שונה לגמרי. אני באמת כל כך מופתעת לטובה מהחוויה פה, שחושבים על הכל. ופעם הבאה אם אני ארצה להזמין משהו שיש גם באתר הזה, גם בנטפורטר וגם במיטרסה, אני אזמין במיטרסה, כי חושבים פה על כל הפרטים הקטנים וזה הרבה יותר כיף לקבל מוצר ככה. וזהו, ויש עוד כמה חבילות שאני רוצה להראות לכן, אז אני אשב לאכול ואני אראה לכן. אני כבר חוזרת. טוב, אז זו הקופסה כמו שאפשר לראות. תראו, גם שקית בד, גם קופסה ממותגת, גם קופסה של האתר. אני כל כך כל כך מרוצה. ועכשיו אני אראה לכם את מה שהזמנתי. הזמנתי חגורה הורסת מושלמת של ולנטינו. ומה שמיוחד בחגורה הזו, שהיא בעצם דו צדדית. אפשר לשים אותה גם בצבע לבן, ואפשר להוציא את האבזם, ואז בעצם יש לנו פה מין צבע חום עמוק, חום בורדו כזה. ויש לנו בעצם שתי חגורות בחגורה אחת, בצלולאות, כל אחת מתאימה לחגורה אחרת כביכול, לצבע אחר. וזהו, אני כאילו ממש ממש מרוצה, זה בול במידה, בדיוק שמתי את זה כזה על המותניים, זה בדיוק המידה. זהו, אז באמת מה שנחמד שכאילו הרווחתי שתי חגורות בחגורה אחת, במחיר של חגורה אחת, וזה סופר מגניב, במיוחד למותגי על, שלא תמיד יש לנו כסף להשקיע במותגים כאלה. אני לא קונה את זה על בסיס קבוע, ממש מדי פעם, אין לי הרבה פריטים של מעצבים, אבל לקנות את הפריט הזה ושהוא ישמש אותי ליותר לוקים, כמו שתי חגורות שונות שיש לי, אז זה פצצה, זה כאילו שני פריטים במחיר של פריט אחד. אני סופר מרוצה ומבסוטה. שמעו, החום היום זה משהו הזוי, אני אשכרה הדלקתי מזגן על קור, כי חם לי, כי אני יודעת שאני עם ארוך אמנם, אבל זו חולצה ממש דקה. וזהו, עכשיו אני רוצה להראות לכן את הדברים שבחרתי מקליניק, שסיפרתי לכן שאני מתחילה לעבוד איתן, אז לפי ההמלצות שלכם ככה הזמנתי כמה דברים. אני רוצה להראות לכם מה בסוף בחרתי. אז יש פה שלושה מוצרים. המוצר הראשון זה הסבון פנים המוכר שלהם, שבאמת מי שהמליצה לי, נראה לי אין מישהי שלא המליצה על הסבון הזה. אני הייתי משתמשת בו האמת לפני כמה שנים, ואני כן זוכרת שהייתי מרוצה, אז החלטתי לנסות אותו עוד פעם. זה אותו הסבון הירוק עם הבקבוק הירוק הזה, אז אותו המוצר באריזה חדשה, אז זו האריזה החדשה שלו. וכמובן שכל אחת פשוט לוקחת את הסבון לפי האור שלה. אם יש לכן אור שמן, אור מאוד יבש, אז יש כל מיני אופציות. המוצר הבא שבחרתי זה הג'ל הזה לפיצעונים. אתן יודעות כבר שתכלס הפנים שלי לא בעייתיות מדי, אין לי הרבה פצעים, טפו טפו טפו, אבל מדי פעם יוצא לי איזה אחד מכל הלב. פעם אחרונה היה לי פה, היה לי בין העיניים, כאילו בין הגבות, פה למעלה, ואני באמת אף פעם לא יודעת מה לשים עליהם. אני מנסה להתאפק לא לפוצץ, ואז אני מפוצצת ונשאר לי סימן וכל זה, אז חיפשתי באמת משהו שיהיה לי לפצעים כשיוצא לי. ומלא מכן המלצתן לי על הג'ל הזה, שבעצם שמים נקודתית על הפיצעון שיוצא. אני רואה שעל האריזה כתוב שאפשר גם למרוח שכבה דקה על כל הפנים, פעמיים ביום לאחר ניקוי. אני מאמינה שזה באמת למי שיש פנים קצת יותר בעייתיות, עם יותר פצעים. אני אשתמש בזה נקודתי
וברגע שיהיה לי פיצעון אני אוכל לבדוק את המוצר ולהראות לכם, אבל באמת הוא גם בבסט סלרס באתר של קליניק, וגם מלא בנות המליצו לי עליו, אז ברור שבחרתי אותו. גם נראה לי שהוא הספיק לי למלא זמן, כי כמה חומר כבר צריך על פיצעון ויש פה די הרבה, אז זה גם משהו שהוא טוב שאת משקיעה וזה לטווח ארוך, אני מאוד אוהבת את זה. ומוצר אחרון שבחרתי זה מוצר חדש שעכשיו נכנס לאתר שלהם, וזה קרם לילה. הקרם לילה הזה הוא בעצם מסדרת סמארט, שהרבה מכן המלצתם לי על מוצרים אחרים מהסדרה הזו, והחלטתי שגם בא לי לקחת משהו ולנסות ולהמליץ לכן אם אני אוהב, אולי דברים פחות מוכרים כמו זה שזה מוצר חדש, וגם דברים שחסרים לי בשגרת הטיפוח שלי. באמת בלילה בדרך כלל אני פשוט שמה אחרי הסרום קרם לחוץ של יום, ובקרם לילה יש קצת יותר מרכיבים, דברים שמזינים אותו ושמיועדים ללילה שפחות מומלץ לצאת איתם לשמש ובאור יום. אז אמרתי שאני אשדרג ככה טיפה את השגרת טיפוח שלי והוספתי את הקרם הזה. זה קרם שהוא אנטי אייג'ינג, הוא עם רטינול, הוא בעצם אמור גם להחליק את הנגבוביות, להפחית קמטים, לשפר את הגוון של האור שיהיה אחיד יותר. אז באמת אני כבר יומיים משתמשת בו, כמובן שאני עדיין לא יכולה להמליץ לכם מבחינת תוצאות, אבל משהו שמאוד חשוב לי בקרמים, אני תמיד אומרת לכם את זה, אתן כבר יודעות אם אתן עוקבות פה תקופה, אני לא אוהבת קרמים כבדים, אני אוהבת קרמים שהם כלילים, וקרם לילה בדרך כלל הוא יותר כבד מקרם יום, אין מה לעשות. באמת איזשהו בוסט כזה לתת בלילה, אבל באמת איך שקיבלתי את החבילה ישר ניסיתי את זה באותו הערב כדי לראות אם הוא לא כבד מדי, ואני מה זה שמחה לבשר לכם שהקרם הזה לא כבד בכלל. הוא טיפה יותר כבד מהקרם יום שלי, אבל באמת אין את הרגשה, יש לפעמים הרגשה דביקה כזו אחרי קרמים. אני ניסיתי קרמים של יום יותר כבדים מהקרם לילה הזה, וזה משהו שממש ממש שמחתי לגלות, כי קשה לי עם קרמים שהם כבדים מדי, אני אקנה איתכם. יש את הקרמים האלה שממש ממש מרגישים על הפנים וכאילו לא כיף, הרגשה לא כיפית. יש בנות שאוהבות את זה אגב, אני פשוט לא אוהבת. אז זה ככה הדבר הראשון שאני שמה לב אליו באמת. אז אני שמחה שהם הצליחו לעשות את הפורמולה לא כבדה בכלל. כל המוצרים של קליניק שהראיתי לכם פה ב-30% הנחה כרגע, כמובן שיש לי קוד קופון שנותן לכם עוד 10% הנחה בנוסף למבצע שכבר יש, וכמובן אני אשאיר לכם לינקים למטה לדברים שבחרתי. אני חושבת שאני אסיים את הוולוג פה. ולוג חבילות ופטפוטים וקשקושים, הכי פשוט, הכי יומיומי, אבל אני יודעת שאתן הרבה פעמים מאוד אוהבות את הוולוגים האלה, אז אני ממש מקווה שנהניתן. אם נהניתן, אל תשכחו להירשם לערוץ, להשאיר לייק, להשאיר תגובה, לעזור לי לנצח את האלגוריתם ולקדם את הסרטונים שלי. אתן לא מבינות כמה כל פעולה כזו שאתן עושות עוזרת לסרטון להתקדם בעצם, וככה גם לערוץ שלי להתפתח ולגדול, אז אני יותר משמח שתעשו את זה. זהו, אני שולחת לכם נשיקות ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.